התקוממות נגד הגרמנים, הם ידעו כולם שהם לא ירוויחו כי היה להם כמה אקדחים וכמה בקבוקי מולוטוב, אבל הם החליטו שהם צריכים להתקומם. Oh, here, you find it. No. Come on. What happened? On nie był już długo, widzisz? Thank you very much. You're welcome. She should show you the picture, and she show it to you. אבל אני כאן בקרב שלך. אבא. יאשמיד, זה פיור, מנשקי בייזנן, קיק פתקית אופי. נובי ספוס, מדף סטוקס. מניה, תש יש תותי. ואני התחבאתי שם עם אחי ואימא. אבא נשאר עם הלוחמים. זאת פעם ראשונה שיש לי הזדמנות לבקר אצלו. מרגש ביותר. Shalom, Rama. Shalom.